ומתפללים, מתפללים, סיימו תפילת מנחה, סיימו תפילת ערבית, וחזרו לביתם תשושים ופחי נפש. באותו לילה, האבא בא בחלום לבן הבכור. הוא אומר לו, בני יקירי, המסמך שאתם מחפשים, תלך לספרייה של הספרים, מדף רביעי מימין, ספר שלישי משמאל, עמוד נ"ב, תפתח את הספר הזה, ואתה תמצא שם את המסמך. הבן לא התבלבל, הוא אומר, אבא, זה כבר להיות, הבאנו חברת חיפוש, הם עברו עמוד עמוד בספרייה, ולא מצאו כלום. הוא אמר, שמעת מה אמרתי? תלך לשם, אין לי יותר מדי פה זמן להתווכח איתך. תלך לשם, מדף רביעי, ספר שלישי, דף נ"ג, נ"ב, בלי זה עמוד אמרתי קודם, תפתח את זה, אתה תמצא את המסמך. הוא עם הפיג'מה והכפכפים, אף אפילו לא סגר את הדלת של הבית שלו אחריו, מיד מיד רץ במהירות לבית של ההורים, הלך, הגיע לשם, פותח את הספרייה של הספרים, את המדף, את הספר, את העמוד, והוא מוצא את המסמך. אין קץ לגודל השמחה שלהם, מיד התקשר לכל האחים, וסיפר להם איך משמיים ענו לתפילה שלהם, אחרי יום כזה של תפילות, שזה מה שיודע, הנה המסמך בידם, ועכשיו הם יכולים ללכת. אז הם שמחו מאוד, אבל הסיפור לא נגמר. בלילה שאחרי, האבא שוב פעם בא אליו בחלום. הוא אומר לו, תגיד, מצאת את המסמך? יש סוגיה, דוגמה בברכות, בפרק 9, האם המתים יודעים מה קורה פה בעולם הזה או לא? הגמרא מגיעה למסקנה שהמתים לא יודעים מה קורה כאן, אלא אם כן מישהו שהיה כאן נפטר, ועולה ומעדכן אותם. אבל סתם ככה לא מעודכנים. אז האבא לא היה מעודכן במה שקורה. אז הוא בא לשאול, אתה בן, מצאתם את המסמך? הוא אומר לאבא, כן, תודה רבה, מצאנו את המסמך. אבל תגיד לי, אם אני כבר זוכר לדבר איתך, ואתה בעולם האמת, אולי תגיד לי קצת, מה קורה שם למעלה? מה הולך שם? הוא אומר לאבא, תשמע, לגלות לך מה הולך כאן, אני לא יכול, אין לי רשות לגלות לך מה הולך כאן. אבל אני כן יכול לגלות לך שמה שאתם רואים למטה, שמי שגדול למטה, זה לא בדיוק נכון שהוא גדול גם פה למעלה, ומי שהוא קטן ושפל למטה, זה לא אומר שהוא קטן ושפל גם למעלה. למעלה, כמו שהגמרא אומרת, עולם הפוך ראיתי, עליונים למעלה ותחתונים למטה. אבל אני רוצה להגיד לך עוד דבר, אומר לאבא. את הדבר הזה אני כבר לא אומר מהמילים שלי, אני מצטט ממה שכתוב שם בשם הרב זאיר. אז אומר לו אבא לאותו בן, אבל יש דבר אחד בלבד שיש לי רשות לספר ולהגיד לך, דע כי שם בשמיים עושים רעש ושמחה גדולה עד לבעוד, כאשר יהודים מתכנסים בבית הכנסת ובבית המדרש על מנת לשמוע שיעור תורה ושיחת התעוררות וחיזוק, וזוהי שעת רחמים ורצון אצל בורא העולם, כך שכל מי שנוכח באותו שיעור באספה מעורר רחמים ומביא לעולם שעת רצון כה גדולה שכל הנוכחים יכולים לבקש מה שיחפצו. ככה אמר לו אותו אבא. זאת אומרת, אדם, כל אחד יש לו את הצוות שלו וצריך ישועות במישורים שלו. רפואות, פרנסות, זיווגים, עניינים, כל אחד לא חסר כל אחד עם התיקים שלו. אז לפעמים אנשים מחפשים מה לעשות. אולי אני אלך לפלוני יעזור לנו, אולי אני אלך לאלמוני יעזור לנו. תשובה, תלך לאף אחד, תלך לשיעור תורה. אתה בא לשיעור תורה, אתה שומע דברי תורה, אחרי שאתה מסיים לשיעור תורה, תבקש את הבקשות שלך, וזה שעת רצון גדולה בשמיים, וזה הדבר שהכי יכול לעזור לך מכל הדברים. הלימוד תורה זה חובה, אנשים אולי לא תמיד מצליחים להבין, לימוד תורה בכל יום זה חובה, כמו שאדם חייב להניח תפילין, ככה אדם חייב ללמוד תורה בכל יום. הגמרא בשני מקומות, גם במסכת שבת, בדף ל"ד, וגם במסכת קידושין בדף נ', אומרת שאדם לעתיד לבוא, שיעלה לבדים של מעלה, יתבע וישאל על העניין הזה, האם למדת תורה, לא למדת תורה. ויותר מזה, הגמרא אומרת במסכת קידושין, דורש את הפסוק, יש פסוק, פותר מים ראשית מדור. מה זה פותר מים ראשית מדור? מים זה התורה, הוי כל צמא, וכל המים, אין מים, אלא תורה. אז מה זה פוטר מים? אדם שפוטר את עצמו ממים, מלימוד תורה, אומרת, שמע, אני לא נכנסתי
כוחות ובשכל, לא לימדו אותי בילדותי. אני, יש לי עסקים, אני, יש לי ילדים, אני, יש לי תירוצים. פותר מים, ראשית מדון. זה הדבר הראשון שידונו אותו בשמיים. ראשית, התחלה, מדון, שמה שידונו אותו בשמיים. אז זה שהוא פתר את עצמו. וככה אומר רב המנונה בגמרא בקידושין, אין תחילת דינו של אדם, אלא על דברי תורה, שנאמר, פותר מים, ראשית מדון. וככה גם פוסק הרמב"ם במעתיק בגמרא לשולחן ערוך מיורה דעה בסימן רמ"ו סעיף א', כל איש ישראל, גמרא מדוקדק, זה לא סתם, כל איש ישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל ייסורים, בין בחור, בין זקן גדול. אפילו עני המחזר על הפתחים, אפילו בעל אישה ובנים, חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה, שנאמר והגית בו יומם ולילה. זאת אומרת, כמו שיש לך חובה להניח תפילין, וחס ושלום לא יעבור עליך יום אחד ללא תפילין, ולא עליה לדעת שיעבור על יהודי יום אחד ולא תפילין. כך, ולא פחות מכך, בדיוק כך, אסור שיעבור עליך יום אחד בלי שתהיה לך שעה קבועה של לימוד תורה, ואסור שיעבור עליך לילה אחד בלי שיהיה לך שעה קבועה של לימוד תורה. הפלא יועץ, רבי אליעזר פאפו, יש פה ספר שנקרא פלא יועץ, ומסודר לפי מערכות, לפי אותיות. במערכת חול המועד הוא מביא את הדרשה של הקדמונים על הפסוק בתהילים, כי אקח מועד אני משרים אשפוט. ככה דוד המלך אומר, שהקדוש ברוך הוא אומר, כי אקח מועד אני משרים אשפוט. אז מסבירים מה זאת אומרת כי אקח מועד אני משרים אשפוט. אז אמרנו מקודם בשם הגמרא, אדם יעלה לבית דין של מעלה כל אחד בשעתו ובזמנו, ויבוא אליו בטענות, אדוני, קיבלת ברוך השם גוף בריא, קיבלת בית, קיבלת אישה, קיבלת ילדים, אוכל במקרר ברוך השם היה, נעליים היו, עיניים היו, אוזניים היו. למה לא למדת תורה? למה? אז נגיד להם, תשמעו, רבותיי המלאכים, אתם יושבים כאן למעלה, אין לכם על הגב שלכם, לא משלמת, מעולם לא החלפתם טיטולים. אז צריך לכם לבוא לדבר. אבל אני הייתי צריך לקום בבוקר מוקדם, וללכת לעבוד, ולהביא פרנסה הביתה. וכשאתה חוזר אחרי שהבוס שלך צעק עליך, אין לך יישוב הדעת, אל תשאל תלמד, נראה אתכם. אני אבוא המלאכים לקדוש ברוך הוא, שאלו אותו, נו, מה אתה אומר על הטענה שלו? הטענה שלו היא טענה טובה, היא טענה אמיתית, מה יש לך לומר? אומר להם הקדוש ברוך הוא, בוא נבדוק אותו בזמן שהוא לא היה עובד, ואז נראה אם הטענה שלו אמיתית טובה. בוא נבדוק אותו בכל המועד. בוא נבדוק אותו בשבת. בשבת הוא לא עובד. אין לו את הבוס שצועק עליו של יישוב אדם. בכל המועד הוא לא עובד. אז בוא נראה הוא עשה. אם בכל המועד הוא ישב ולמד תורה, באמת יגלה מידה שכל הימים הוא רוצה ללמוד תורה. זה משהו באמת היה אנוס. אבל אם בכל המועד הוא קם בבוקר מיד אחרי התפילה הוא רץ לאשתו לקחת אותה להסתובב ולילדים לקחת אותה כי משפחה זה חשוב. נכון? אמרתי שזה לא חשוב, אבל יש זמן לכל דבר. ואחר כך הוא גם לא ביקר את אחותו ואת הדודה שלו 7 שנים, אז עכשיו הוא חייב לראות אותה. והספר מה היה עליו? אז אומר לו, אדוני, אז נמצא שכל מה שכל השנה סיפרת לנו סיפורים, זה רק תירוצים. אתה לא באמת, לא באמת רצית ללמוד. הרי כשהיה לך את הזמן ללמוד, אתה לא למדת. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, כי אקח מועד, שאני אקח את המועד. אני משרים אשפוט, אשפוט לפי זה דין ישר, דין של אמת. אז שברוך השם אנחנו זוכים לשם, אני אקרא לכם את הלשון של הפלא יועץ בסוף, תראו את הלשון שלו, הוא אומר ככה: והאיש הירא את השם חרדה ילבש כל ימיו ויזהר מעלבונה של תורה. למה הוא משתמש בביטוי הזה, העלבונה של תורה? יש לנו משנה במסכת אבות, אם נוסחנו בעזרת השם בין פסח לשבועות, לומדים מסכת אבות. אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום ויום יוצאת בת קול מהר החורב ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. אז רש"י מסביר מה זה מעלבונה של תורה. מעלבון שעולבים את התורה שהיא עלובה שאין לה עוסקים.
הדבר היקר ביותר של הקדוש ברוך הוא נמצא כאן, כל הספרים מלאים בדבר שהקדוש ברוך הוא ויתר עליו בכוח גדול, כמו שאנחנו מספרים בשבת בדפיהם. ומה, אם מונח הקרן שאין לה עובדים, אתה לא מוצא זמן לבוא להתעסק בתורה? או אין להם בריאות מהם במה של תורה. שכל מי שלא עוסק בתורה נקרא נזוף. נזוף, ככה המשנה אומרת, זה משנה. ראיתי פירוש של רבי מאיר הרב השלום בהגדה של פסח, הוא אומר, מה זה אוי להם לבריות מהם במה של תורה? שכל אוי שלהם של הבריות, זה מהם במה של תורה. כל אוי שלהם של הבריות, כל צרה שיש לך בחיים, תתן לך, ומה תתלה אותה? בביטול תורה. אם היית שוקט על תלמודך כמו שצריך, בזמנים, בערנות, ברצינות, בכיסופים, ביראת שמיים אמיתית, לא היה לך שום צרות בעולם. אבל יש גם חטאים אחרים וסיפורים, אתה צודק נכון. אבל בכל זאת, התורה לא הייתה לך שום איסורים בעולם. שום איסור, הכל היה לך טוב. ממשיך רבי יועץ ואומר שכל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף, זה מה שראים. וביותר יזהר ויראה בכל המועד שהם ימי הדין, שבפסח העולם נידון על התבואה, והפנקס פתוח לדונו על פי מעשיו, וראוי לאזור חי ולהוסיף מצווה אחת יתרה, ודי בזה למי שיש לו לב. זה הלשון של רבי יועץ. אז נדבר קצת גם על ספירת העומר, אחרי שדיברנו קצת על הפתיחה על לימוד תורה בכל המים בפרט, נדבר קצת על ספירת העומר. הרמב״ם בפרק, בהלכות מילים ומוספים בפרק ז', כותב כך: מצוות עשה לספור שבע שבתות בתימות מיום הבאת העומר, שנאמר בספר ויקרא בפרק כ"ג: וספרתם לכם ממחרת השבת מיום הביאכם את עומר בגופה, שבע שבתות בתימות תהיינה עד ממחרת השבת השביעי תספרו 50 יום. אנחנו רוצים להבין מה המשמעות, לא הלכתית, אלא מה המשמעות הרוחנית של הימים האלה של ספירת העומר. מה אנחנו בעצם עושים בימים האלה של ספירת העומר? אז זו בפרשת אמור, וזה קצת דיזיין אומר כך: רבי אבא ורבי חייא אבו אז לדורך. מי זה רבי אבא? זה רב, רב מהתלמוד הבבלי, זה רבי אבא של הזוהר, זה אותו. רבי חייא היה דודו של רב. אבו אז לדורך, היו הולכים בדרך. אמר רבי חייא, תימו ספרתם לכם ממחרת השבת מיום אביאכם את עומר הדנופה, מהי כמאייל? מה זה מהי כמאייל? מה זה אומר? עכשיו, ודאי שהוא לא התכוון מהפשט של הפסוקים. מבין את הפשט של הפסוקים. אלא הוא מתכוון לומר מה המשמעות העמוקה של ימי ספירת העומר. עונה לו רב, אמר לתא חזה. בגמרא אנחנו אומרים תא שבעה, בזוהר, לפי של הזוהר תא חזה, בואו ראה. מתחיל להסביר לו. הרי ישראל כדהבו במצרים, עם ישראל כשהיו במצרים, הבו ברשותה אחת, היו ברשות אחרת. מה זה ברשות אחרת? סוטרה אחרת של הקדושה של הטומאה. והבו אחידם במסעבותה, והיו אחוזים בטומאה. כמו מה? כאיתת הדה, כמו אישה זו, כדהייתבה ביום במסעבותה. כמו יומה זו, אישה זו שיושבת בימי הטומאה שלה. אישה, כל גבר נשוי יודע, שבזמן שהיא מדממת, אז היא טמאה לבעלה, יש לה טומאת נידה, ונידה טומאה היא טומאה חמורה בתורה. בתר דהתגזרו, מה זה התגזרו? מה זה התגזרו? בגמרא מופיע רבי יצחק הגוזר, מה זה רבי יצחק הגוזר? מה גוזר גזרות? בגמרא מועל, בארמית גוזר זה מועל. אז בתר דהתגזרו, אחרי שעם ישראל מלו את עצמה במצרים, עלו בחולקה הקדישה, נכנסו בחלק הקדושה. זה יקרה ברית, שהברית זה נקרא חלק הקדושה. וכיוון ניתן חדותי דבר, כיוון שהם נאחזו בחלק של הקדושה, פסק מסעבות המנהל, פסקה הטומאה מהם. כדאי איתתה, כתפסקו מנה דמדה מסעבותה. אישה, כדי להתחיל לספור שבעה נקיים, כדי לבדוק שהיא הפסיקה את הדימום, היא עושה בדיקה שנקראת בדיקת הפסק בטהרה. הפסק בטהרה, ואז בעצם היא יוצאת מחזקת טומאה לחזקת טהרה. אז הברית שעשו המצרים במצרים, היא הייתה במשמעות הרוחנית שלהם כעם, כאותה בדיקה של הפסק בטהרה. בתר דהתפסקו מינה, מה כתיב? אחרי שעשו את ההפסק הזה, מה כתוב? באישה, מה כתוב? בספרה לה שבעת ימים. בספרה לה שבעת ימים, ואחר תיתה. ופחה, גם כאן,
בספירת העומר, מה כתוב? כיוון דעל בפוליקה קדישה, כיוון שנסו לחלק הקדושה, פסקה מסעגו מנהלי, פסקה התאומה מהם, ואמר קודש הבריחו, מכאן ולהלה חושבנה לדחליטה, מכאן ולהבא, חשבון לתעלה. ולכן כתוב, וספרתם לכם. מה זה וספרתם לכם? מה הדורש של מסכת מרחות, וספרתם לכם, שבניגוד לכל התורה של המדיד של שומע כעונה, פה בספירת העומר, אתה שומע בשביל הציבור שהוא מברך, ואתה לא מתכוון לצאת ידי חובה ופותר בעצמך בברכה שלו. אלא מה? אתה אחר כך סופר בעצמך. למה? הרי אתה מבין ששומע כעונה, תסמוך עליו ותצא ידי חובה. לא. אתה סופר לבד. למה? כתוב ספרתם לכם. כמו של האישה שסופרת, כתוב בספרה לה שבעת ימים לה לעצמה, אז גם פה, אתה אומר, ספרתם לכם. לכן די כך. כמה דעת המאה וספרה לה שבעת ימים, לה לעצמה. שואל הזוהר, ולמה? למה צריך את זה? בגין דקאה במים עילאים קדישים כדי להיטהר במים עילאים קדושים, ולבטא למה ניתן להתחברה במלכה ולקבלה ובאיתה. כי בזמן הזה אתה נטהר, ובסוף שבעת השבועות יש לנו חיבור עם המלך. מלך מלכה מלכים הקדוש ברוך הוא. אז הזמן הזה של ספירת העומר, אנחנו רואים מהזוהר הזה בפרשת פיקודי, פרשת אמור סליחה, על הפסוק בספרתם לכם, שהזמן הזה הוא זמן שאנחנו מתארים לקראת החיבור עם בורא העולם וחג השבועות. השאלה היא איך נתארים, מה אנחנו צריכים לעשות? האישה, יש לה כל הלכות ביורי דעה, מסימן קוף בגירי, על סימן רש, תדע מה לעשות, אבל אנחנו מה נעשה? אז זה זוהר אחר, אז זוהר אומר פרשת קדושים. איך אנחנו מתארים? אומר בתך הזה, בואו ראה, דאית דחי ברנש לעלמין, סליחה, לא אית דחי ברנש לעלמין, אלא במילין דאורייתא. אני מתרגם, בואו ראה, שהאדם לא נטהר לעולמים, אלא על ידי דברי תורה. הדרך היחידה לטהר את עצמנו, זה על ידי לימוד תורה. אני לא רוצה להאריך פה ולקרוא את כל הזוהר, אבל הזוהר הוא מסביר שרפואת הנפש וטהרת הנפש תלויה אך ורק בלימוד התורה הקדושה. יש כאלה, איך חושבים? אני הולך למקווה כל בוקר, קל, במקווה כל בוקר, לפעמים לא עומד קל. איזה טהרת הנפש תהיה. אתה צודק, מקווה זה דבר גדול, זה דבר חשוב. הלוואי שנזכה כל יום לדבר. אבל זה לא מה שאין לך טהרת הנפש. אחד אחד אני חושב, אני יש לי דוגמה. כל יום אני מחלק צדקות, אתה צודק, חסד זה דבר עצום, אין כמו דבר עליו. טהרת הנפש לא תהיה לך מחסד. מה מתאר את הנפש? מים, כמו שאישה, מה שמתאר את זה המים, מה שמתאר את הנפש זה לימוד התורה. הלשון שלו, לא יתדחה ברנש, לא יתאהר אדם לעולמים, אלא במילין דאורייתא, אלא בדברי תורה. אומר הזוהר בהמשך, אני מדבר קצת, ועדה מן דאשתדל בה יתדחי. ולכן מי שישתדל בדברי תורה, נטהר. מה זה ישתדל? לא רק כשאתה בא לשיעור תורה ואתה יושב, אתה אומר, הנה ברוך השם, זה מסתפק במועד, באתי לשמוע שיעור תורה, לא? תשתדל בתורה, תשתדל להבין מה מדברים איתך, מדברים לך תורת אלוקים חיים, זה לא דברים מהעולם הזה. מדברים לך דברים גבוהים, תשמע, תפתח את האוזניים, תבין מה אומרים לך, תשתדל, תתאמץ. בהתחלה זה קשה, אבל אחרי שאדם משתדל, והקדוש ברוך הוא רואה, המתנות האלה לא מחלקים לכל אחד, לא כל אחד זכאי להבין דף גמרא. לא כל אחד זכאי להבין סוגיה בהלכה. אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא רואה שאתה רוצה, אתה משתדל, פותר לך. אחרי שהוא פותח לך ואתה מבין, אז אתה רואה שאין דבר בעולם יותר יפה, יותר מתוק, יותר מאיר, מלהבין סוגיה בתורה. אין דבר יותר גבוה מזה. כל מי שלומד תורה בבית מדרש, יכול להגיד לכם, תשאלו אותו, שיש פעמים מסוימות שלומדים הרבה זמן בריכוז ובהתמדה, ואדם מרגיש שכבר הנשמה שלו כמעט מתנתקת מהגוף, והוא בז לכל העולם הזה. אתה יוצא אחר כך מהבית מדרש, אתה רואה מישהו שיש לו איזו אוטו יפה, אתה אומר מסכן. מסכן. אם מה שגורם לו איזושהי קצת תחושה של סיפוק פנימי, זה פח, זה גלגלי מגנזיום, אז הוא מסכן.
אתה רואה אדם שמחפש איזושהי צורה של אישה יפה. אתה אומר, הוא מסכן. הוא מסכן. הוא לא התחיל לטעום מה זה טעם של ליהנות בעולם הזה. לא מדבר על העולם הבא. על העולם הזה. אין לו שום טעם של מה זה הנאה בעולם הזה. הנאה בעולם הזה זה אדם שנכנס לבית מדרש, לא בשעה הראשונה, אני אגיד את זה. לא בשעה השנייה. אחר כך, אחרי שעוברים כמה שעות, הוא מתחיל להרגיש תחושות של נעימות כזאת שאין אותה בשום דבר אחר בעולם. שום דבר אחר בעולם. קח את כל הטענות שבעולם, תכמת אותם את כולם מרגע אחד, זה לא דבר. אז זה הקדושה, אתה אומר, עזור בסוף, ותנא קידושה דאורייתא, קדושה דסליקת על כל קידושין. קדושה בתורה היא קדושה שעולה על כל הקדושות כולן. לכן אדם שיש לו קצת מוח בקודקודו, יבין את העניין הזה, שלא יגיע למצב שבעולם לא תפסיק אותו מה שנקרא במכנסיים למטה. שיחיד את עצמו, הגמרא אומרת לך, אדוני, תדע לך, תיערך, רוצים לשאול אותך, למה אתה הלכות שבת? שלא תהיה מה יצרה ומלך בלכות בורר זה ככה וככה, אתה אומר, לא, מה זה, זה מסובך. בטח שזה מסובך. אתה רוצה כל היום לישון 10 שעות, להתבטל, לקרוא עיתונים, לראות טלוויזיה, ואחר כך להגיד שהלכות בורר זה מסובך? בטח שזה מסובך. אבל אתה תבוא יום יום ותלמד, לאט לאט השם יפתח לך, ותראה שזה מסובך. זה מתוק. והשבת שלך תראה אחרת לגמרי. הלכות יום טוב שלך יראו אחרת לגמרי. וספירת העומר שלך תראה אחרת לגמרי. העולם שלך כיהודי בעולם הזה יהיה אחרת לגמרי. אז תבדוק, תראה איפה אתה אחוז. נדבר קצת בעזרת השם לפחות ספירת העומר. האמת שהבמה שקיבלתי אחרי הרב עדה היא לא במה כל כך טובה למה שאני רוצה לדבר. אני אקדים הקדמה. אני אפס אפסים לעומת הרב עדה. אפס אפסים. אני יכול להיות מקסימום החול, האבק, העשויה של הנערים שלי. אין לי שום תפיסה והשגה. אבל אני לא בא מדבר מעצמי, אני בא מדבר מהמקורות, מה שגינו אותנו מראה שולחן ערוך, שבמשך כל השנים עם ישראל הולך לאורו, אולי בסוף אם ישנה לנו עוד קדמה, לא נראה לי שנספיק להגיע להכל, אבל ננסה להסביר למה זה חשוב, ללכת לדעת מרן השולחן ערוך ולא מכל איזשהו ממצא של כל איזשהו כתב יד של גאון להתחיל לזוז ולשנות סדרי בראשית של השולחן ערוך. אז קודם כל כתוב לנו בתורה שפתם הכי למחורת השבת יום הביאכם את עומר התנופה. תזכרו את המילים יום הביאכם את עומר התנופה. פירוש המילים שספירת העומר מתחילה בזמן הבאת קורבן העומר. כשהיה בית המקדש קיים, אז בליל ט"ז בניסן היו יורדים וקוצרים שעורים לקורבן העומר. הקצירה הייתה מתבצעת בליל ט"ז בניסן. ומאז מתחילים לספור, וספרתם לכם ממחרת השבת, ממתי? מחרת השבת הגמרא אומרת מסכת מנחות, שקיבלו רבותינו שזה לא שבת בראשית, זה היה לא יום שבת בשבוע, אלא ממחרת יום טוב ראשון של פסח. מיום הביאכם את עומר התנופה, מאז שמקריבים לקורבן העומר, שבע שבתות תמימות תהיינה. צריך שיהיה ספירה שלמה, תמימות זה שלמה. עד מתי? עד ממחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום, סופרים 50 יום, ואז מה קורה בתום 50 יום? והקרבתם מנחה חדשה להשם. איזה מנחה חדשה מקריבים? ביום השבועות יש קורבן שנקרא שתי עליכם, וזה בעצם המנחה החדשה להשם. יש לנו מחלוקת ראשונית גדולה. האם ספירת העומר בזמן הזה היא דאורייתא או דרבנן? לדעת חלק גדול מהראשונים, דעת התוספות והראש והר"ן, שאגב ראו את הרמב״ם, ראו את הרמב״ם כי הם מביאים אותו, ובכל זאת חלקו עליו וסופרים שזה דרבנן. הם אומרים, תראה, מה שכתוב בתורה, וספרתם לכם ממחרת השבת מיום הביאכם. מה פירוש מיום הביאכם? שהספירה צריכה להיות תלויה באהבה, קורבן העומר. אז בזמן שיש בית מקדש ומביא קורבן העומר, ספירת העומר היא מדאורייתא. בזמן שאין בית במקדש, אין קורבן העומר, הספירה היא מדרבנן. ואל תקשה ותאמר, הרי מונע מצוות, מנו את זה כשתי מצוות נפרדות. נו אז מה?
יישר כוח. אז ספירת העומר זה מצווה בפני עצמה. ספירת העומר היא מצווה בפני עצמה. זה לא קשור, אבל זה לא אומר שמצוות ספירת העומר היא קיימת גם כשספירת העומר לא קיימת. נכון, זה שתי מצוות בפני עצמה. כל אחת מצווה בפני עצמה. אבל בזמן שזאת לא קיימת, אי אפשר לקיים גם את זאת. אבל למה? למה? כי התורה תלתה את זה מיום הביאכם את העומר התנופה של השבתות. מיום? מיום. מהיום שאתה מביא קורא. התאריך. זה השיטה השנייה. אתה מבין שאפשר להביא את הפסוק גם אחרת. אבל הפשט הדבר, התאריך, מרק שאתה חושב את העומר. זה לא פשט. מחלוקת ראשונים, מה הפשט? פשט מחלוקת ראשונים, רבותינו הראשונים הם לקומה הפשט של הפסוק. התוספות, הראש והר"ן מבררים שפשט הפסוק הוא שזה תנאי, זה תנאי, כדי לספור ספירת העומר צריך שיהיה קורבן העומר. זה לא משמע ככה. לך זה לא משמע ככה, לספורת זה משמע ככה. לראש זה משמע ככה, לר"ן זה משמע ככה, ולרוב הראשונים זה משמע ככה. ובגלל זה מפה תבין למה אחרי שאתה אומר ספירת העומר אתה אומר הרחם העם נחזיר עבודת בית המקדש למקומה במהרה בימינו. למה אתה אומר את זה? זה מחזק. למה אתה אומר את זה? כי היום אתה לא עושה מצווה מהתורה. אתה עושה מצווה מן הרבנן. אז בסוף המצווה אתה מתפלל הרחם העם נחזיר עבודת בית המקדש למקומה במהרה בימינו כדי שנזכה לקיים את המצווה מהתורה. זו דעתם של שיטת מסוימת בפוסקים בראשונים, תוספות, הראש והר"ן ועוד הרבה ראשונים. אבל יש גם שיטה אחרת, שיטת הרמב״ם, שיטת הרביעה, אבי העזרית. הרמב״ם כותב בהלכות מילים מוספים, מצוות עשה לספור שבע שבתות תמימות מיום הבאת העומר, וכתב שם עוד הרמב״ם, מצווה זו של ספירת העומר מוטלת על כל איש ישראל בכל מקום ובכל זמן. מה זה בכל זמן? מה מתכוון הרמב״ם כשהוא אומר בכל זמן? פירוש הדברים, אפילו כשאין בית מקדש. ואין לך קורבן העומר, מצוות ספירת העומר היא מהתורה. ככה מוכרח מהרמב״ם. עוד ראשון, קוראים לו הרב אביה, אבי עזרית. גם ממנו מוכרח שהוא סובר שספירת העומר דאורייתא. איך? להחזיק ראש. אנחנו דנים עכשיו על, טוב, אולי נחכה עם זה קצת, איך אני אוכיח, אני עוד חייב להסביר מאיפה זה, מאיפה הרב אביה אומר שזה דאורייתא, אני משאיר את זה רגע בצד, איך ניגע לזה. אבל מה הטעם של הרמב״ם, אם אין קורבן? אז איך הרמב״ם ילמד את הפסוקים? איך הרמב״ם ילמד את הפסוקים? הוא אומר, כמו שאמר פה ברוך, הוא אומר, מה שכתוב בפסוק ביום אביאכם, זה לא תנאי כדי לספור, אלא זה רק ציון זמן כדי להגיד לך ממתי להתחיל לספור. אז יש פה מחלוקת, האם מה שכתוב בפסוק מיום אביאכם זה תנאי, או שזה רק יסבר ממתי? מחלוקת ראשונית. והרמב״ם מבין שזה לא תנאי, ולכן, לפי דעת הרמב״ם, ספירת העומר בזמן הזה היא דאורייתא. יש לי שאלה. לפני שנבנה בית המקדש, כן? ספרו את העומר? לא יודע, אם הייתי שם הייתי אומר לך. אבל זה כתוב בתורה, מה זה? לא היה... לא היה... לפי הראשונים, נגיד לא קשור, אבל זה דין של... עכשיו זמן מה, זה מה לספור את העומר? כתוב בתורה גם להגיד קורבנות. אבל... כן? היה תקופה של... מה הקשר בית העומר ליצירת העומר? זה לא קושי. מה הקשר? זה לא קושי. למה לא קושי? נפקא מינה ראשונה, נפקא מינה ראשונה, האם זה דאורייתא או דרבנן? מה נפקא מינה הכי פשוטה אם זה דאורייתא או דרבנן? בין השמשות, האם אפשר לספור ספירת העומר בבין השמשות? הרי בין השמשות, בזמן שבין שקיעת החמה לצאת הכוכבים, הוא ספק יום, ספק לילה. ספק יום, אולי לפני שניכנס לנפקא מינות, שזה לא יהיה שטחי ורדות, אני לא יודע, אני בדרך כלל לא יודע לעשות את זה כשאנחנו מדברים מול אנשים, אבל בגלל שהרב פה דיבר על כמה דברים, זה יישמע קצת תלוש אם אני לא אענה על הראיות שלו. שתדעו שכל הראיות שהרב הביא כאן, הרב לפניי הביא כאן, אחר המחילה אני, אמר את זה שוב פעם, אני רק בכבודה של תורה, הרב עובדיה לימד אותנו, הווה מתאבק בעפר רגליהם. תתאבק ותזכור שאתה עפר לרגליהם, אז אני עפר לרגליו שלנו. אבל אחר המחילה, אף אחת משלושת הראיות שהוא הביא, היא לא ראיה. ואני אסביר גם למה. הראיה הראשונה הרב בעצמו דחה אותה. וכשהתווכחתי, לא היה נעים לי פשוט להיכנס לדו-שיח, כאילו, כשזה שיעור, אני לא מקשיב על הדעה שלנו. אבל מה שכן התווכחתי, הוא הודה לי בזה למי ששם לב בתוך כדי השיעור. הדבר הראשון, הגמרא במסכת מנחות, מה שהרב אמר בשם הממר, שהוא היה סופר רק את הימים
שאלו אותו מחמים, למה אתה סופר רק את הירים? מה ראה, מה אתם רוצים? ספירה כמה בזמן הזה? זה דרבנן, זה לא מקדש. הרב הבין שאלה שחולקים עליו, סוברים שזה דאורייתא. אחר המחילה, זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אלה שחולקים עליו, מה הם סוברים? שזה גם דרבנן, אבל צריך לספור גם שבועות. שזה שזה דרבנן, זה לא אומר שצריך לספור רק ימים, רק שבועות. אם תשאל, מאיפה אתה יודע, אולי הם אומרים את זה ככה. יש לנו כלל, הפוש של פלוקטה לא מפישים. מה פירוש? אם יש לך אפשרות להסביר מחלוקת בצורה שהמחלוקת תהיה יותר קרובה ולא כותבית, אתה מסביר אותה בצורה יותר קרובה. אז יותר קל לנו להסביר שהמחלוקת בין הממר לבין חכמים היא האם סופרים גם ימים וגם שבועות, ולא אם זה דאורייתא או דרבנן. כי לפי מה שהרב מסביר הם חלוקים במחלוקת יותר גדולה, האם זה דאורייתא או דרבנן, ודבר שני, המשמעות של זה, האם סופרים גם שבועות וגם ימים או רק ימים. ולפי מה שלא אני מסביר, אני כלום, מה שהמפרשים מסבירים, פשוט הרב מציג לכם פה את מה שהוא מבין בסוגיה, אבל יש גם מפרשים אחרים שמבין בסוגיה. הם מסבירים בסוגיה כמו שאמרתי קודם, שחכמים שחולקים על הסופרים שזה דרבנן, אבל כיוון שזה דרבנן, יש פה מחלוקת, אין סופרים גם את הימים וגם את השבועות או לא. והראיה לזה גם, שיש הרבה מהראשונים, וגם אחרונים, ביניהם מרן השולחן ערוך, שסופר שזה דרבנן, כמו שאני הוכיח תכף שאמר לגבי רבן מדברי מרן השולחן ערוך. ובכל זאת, אבל אומרים לספור גם ימים וגם שבועות. מסתבר שזה לא תלוי אחד בשני. הראיה השנייה של הרבי, מבעל השאילתות. בעל השאילתות, רבי גאון, הוא אחד מגדולי הגאונים, ומה שהרב הביא, הרב שיעי, הרב אייגון בשאילתא דבית, הנאמר וכתב, נראית הלכתה כמטה, אין כוונת הדברים שלו לומר שאין הלכה כבודו אלא כמו אלה שחולקים עליו שהם סוברים שזה דאורייתא. אלא, כוונתו לומר שאין הלכה כמודו שסופרים רק ימים, אלא כאלה שחולקים עליו שאומרים שסופרים גם שבועות. כי ככה גם הסברנו את הגמרא. אז הראייה מהבית בשאילתות היא רק בהנחת יסוד שהבנת את הגמרא כמו שהרב הסביר. אבל אם אתה מבין את הגמרא כמו שאנחנו אמרנו, כמו שכל המפרשים הסבירו, אז גם הרבה גם שום ראייה. ומה שהרב רצה לדייק, כשהוא אמר את זה המראה והקולמוס, אז המחיבה זאת לא ראייה. כי זה חוזר על כל הטעם, זה פשוט. מה שהרב אמר, שהשולחן ערוך חזר בו בבית את הבית, זה גם אמר, מפעם מחיבה זאת לא ראייה. מה אתה רוצה לצטט? שהבית בבית כתב שמצווה תעשה? נכון, בזמן שבית המקדש היה קיים, זה מצווה תעשה. ואז, כשבית המקדש היה קיים, שזה היה מצווה תעשה, נשים היו פטורות כי זה מצווה תעשה של הזמן ויומה. אז כל שכן אחר, של הזמן הזה זה דבר בנקות שכן, שנשים פטורות. וראיה לדבריי, שבשולחן ערוך נכתב אחרי שנכתב בית הבית. ואם אתה מבין ככה בית הבית, מה צריך להגיד בשולחן ערוך? שזה דאורייתא או דרבנן? שזה דאורייתא, אבל בשולחן ערוך אני אראה לך את הדף מפורש, שאומר שזה דרבנן. אז ודאי... בדק הבית לפני שולחן ערוך? בדק הבית, כן, לפני שולחן ערוך. בדק הבית נכתב לפני שולחן ערוך, ככתוב. ביד מלאכי, וככה המסקנה של הרב החזון עובדיה, וביביע עומר, וכל המקום. ככה הסכמות לא פוסקים. פתאום זה מחלוקת, אבל ככה הסכמות לא פוסקים. אז מה, הוא שינה את זה שלו הרי זה? בבדק הבית, לפי מה שהרב אמר, זה היה דאורייתא, לא? לפי מה שהוא היה. לא, אני אמרתי, מה שאמר בבדק הבית, אין משם שום ראייה שזה דאורייתא. האם נשים חייבות או לא? אז לפי ההבנה שלי אין משם ראייה. לפי ההבנה של הרב יש משם ראייה. אני מקשה על מה שאומר הרב. אבל השולחן ערוך נכתב אחרי בדק הבית. אם כשיטתך, שמה שאומר בבדק הבית זה דאורייתא, בשולחן ערוך היה לו לכתוב שזה דאורייתא, נכון? לפי שיטתי שבבדק הבית הוא לא אומר שזה דאורייתא, הכל מסתדר יופי. עכשיו הרב מוכיח שהשולחן ערוך סובר, שצפירת העומר מדרבנן. מה הראייה? נפקמין הראשונה איזה דאורייתא דרבנן, האם אפשר לספור ספירת העומר בבין השמשות? בין השמשות הוא זמן שהוא ספק יום, ספק לילה. ספק יום, ספק לילה. אז אם אנחנו רואים שספירת העומר היא דאורייתא, נמצא שאי אפשר לספור בבין השמשות, כי ספק דאורייתא לחומר. ואם אנחנו רואים שבין השמשות זה דרבנן, אז אפשר לספור בבין השמשות, כי בין השמשות זה ספק, וספק דרבנן לכולם. אז מי, אז
יש ראשונים, הראש למשל כותב, אני מצטט לכם את הלשון של הראש, אני לא אומר לא מדעתי, אלא אני מצטט את הלשון של הראש. ונראה, בספק חשבה, דרך אגב הראש, חי אחרי הרמב״ם, ומוכח מכמה מקומות שהוא ראה את הרמב״ם. אז מה שהרב אמר, שהחכמים שם באשכנז לא ראו את הרמב״ם, אז הנה הראש כן ראה את הרמב״ם, הוא חכם מכמה מקומות שהוא כן ראה את הרמב״ם, ובכל זאת אומר מה שאני מכיר לכם עכשיו. מלא מקומות הוא מביא את הרמב״ם. זה משנה. ונראה, לספק חשדה, יכול לברך. ואין צריך להמתין עד שיהיה ודאי לילה. למה? כיוון דאה בספקא דרבנן. כיוון דאה בספקא דרבנן. לכן יכול לברך בבית השמשות. ועוד, נראה עדיף תפה. אוי פירוש, שאלת הראש, מתי לברך כיצד בדת הלך בבין השמשות? למה? כיוון שמשום תמימות, מה פירוש משום תמימות? כתוב בתורה, אשר השבתות תמימות תהיינה. תמימות זה שלמות. מה פירוש? אם אתה סופר מיד בתחילת הלילה, נמצא שכללת יותר שעות של הלילה, של היום, של כל היום בספירה. זו ספירה שלך יותר שלמה. אבל ככל שאתה סופר יותר מאוחר, אז הספירה שלך היא פחות שלמה, כי פחות שעות נכללות בתוך הספירה. אז אומר הראש, כיוון שספירה אתה אומר מדי רבנן, אני יכול לספור בבין השמשות, ועדיף יותר לספור בבין השמשות. למה עדיף יותר לספור בבין השמשות? כי אתה מרוויח תמימות. אתה מרוויח תמימות. הר"ן לא מסכים איתו. הוא אומר, אני מסכים איתך שספירה אתה אומר מדי רבנן. אבל מה בגלל שזה רבנן נכניס את הראש שלנו למחלוקת? לא נכניס את הראש שלנו למחלוקת. מר"ן, בשולחן ערוך, בסעיף ב', סימן תת סעיף ב', פוסק כך: והמדקדקים אינם סופרים ספירה, אתה אומר עצת הכוכבים, וכן ראוי לעשות. אז מקשים, מה זה מהמדקדקים? מה זה המדקדקים אינם סופרים? מה זה המדקדקים? פירוש. מעיקר הדין, גם מי שספר ספירת העומר בבין השמשות יצא את הכל. למה? כי ספירת העומר דה רבנה. ככה מסביר משנה ברורה בסעיף קטן י"ד. רצונו לומר, דבין הדין היה אפשר להקל לספור מי שתשך אף קודם צאת הכוכבים. בבין השמשות הוא ספק לילה, והדין על לכולה בספירה בספק דה רבנה, בספירה בזמן הזה שהוא מדה רבנה לרוב הפוסקים. גם משנה ברורה את הכל. ואם משום תמימות, אין להחמיר בזמן הזה שהוא מדי רבנן, תפה מדי אורייתא, כמו הר"ן ולא כמו הראש. ולכן השולחן ערוך כתב, וכן ראוי לעשות. ראיה שנייה, שהשולחן ערוך סובר שספירת העומר בזמן הזה היא מדי רבנן. ראיה שנייה. יש לנו את האוויר, האוויר העזרי. הוא כותב, לא צריך טיפולי להחזיק בו, זה מה שאמרתי לי קודם, שאני חייב, אז עכשיו אני קורא את החום. אבל האוויר כותב, מה קורה לגבי אדם שבא לבית הכנסת והתחיל לספור ברוך אתה השם והוא בראש שלו שהיום ארבעה ימים לעומר ואז הוא נזכר באמצע הברכה שהיום לא ארבעה ימים חמישה ימים לעומר אז הוא סיים את הברכה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר אדם שהיום חמישה ימים לעומר אז תחילת הברכה שלו הייתה בעייתית על דעת זה שהיום ארבעה והיום לא ארבעה זה לא נכון בסוף הברכה שלו היה נכון, הדעת זה שהיום חמישה ימים, זה היה באמת חמישה ימים לעומר. אז האם הברכה הזאת היא תופסת או לא תופסת? ומאיפה המקור שלו? המקור שלו בגמרא בברכות בדף י"ב. הגמרא אומרת, מה קורה לגבי אדם? נקרא לך את הלשון של הגמרא. היי, איך אתם נקיד קסא דשיחא? קסא דשיחא ותופס כוס של שכן ביד שלי. הכוס של שכן אומר מרבדים. שהכל נהיה לגמור, הוא מחזיק ביד כוס של שכן. הוא פתח הדעת עד החמרה, הוא לא ידע שיש לו שכן. מה הוא חושב שיש לו? יין. אז הוא פתח, אמר, ברוך אתה השם, על דעת לברך ובוא בלי הגפן. פתאום מסתכל, והוא רואה שזה בכלל לא יין. זה שכן. אז הוא צריך לשאול הכל. אז הוא מסיים את הברכה בשאול הכל. אז תחילת הברכה שלו הייתה לא טובה, כי הוא פתח על דעת של גפן, יש לו פה שכה. והוא סיים, נכון, על דעת של שכה. אז מה אני, הברכה שלו טובה או לא טובה? יחזור ויברך או לא יחזור ויברך? הגמרא אומרת, תיקו.
מה זה תיקו? יש הרבה אנשים פעמים לחשוב שתיקו זה תשבי יתרץ קושיות ובעיה. זה לא תיקו בערבית זה תעמוד. אין לנו שאלה, אין לנו פשיטה. תעמוד, השאלה תעמוד, לא יודעים מה לעשות. רק עשו נוטריקון, לא מצד שאלה תעשה, אלא תעמוד, השאלה תעמוד, אין לנו דרך לשאול אותה. באו ודרשו תיקו, ובשל הישומות דרשו תשבי יתרץ קושיות ובעיה. לא יברך שוב. לא, תיקו הכוונה שאלה תעמוד, יש לנו ספק, לא יודעים. לא יברך שוב, זה על רגע. בגלל ספק בכל כך, עכשיו מה עושים לתיקו? תלוי. אם אנחנו מדברים על דבר שהוא דאו הייתה, ככה גמרא אומרת שם, באותו מקום, אז לחזור ויברך. ואם אנחנו מדברים על דבר שהוא דאו הבנן, לא יחזור ויברך, זו מסוגיה בגמרא בברכות. אז בא הרבי ואומר, כיוון שספירת העומר היא דאו הייתה, אם הוא פתח בצורה לא טובה, וסיים בצורה טובה או הפוך, מה יעשה? יחזור ויברך לדעתו של הרבי, כי ספירת העומר הוא סוגר שהיא דאו הייתה. הרבייה סובס את דאורייתא, זה מה שאמרתי מקודם, שהרבן והרבייה סובס, ומאיפה אני מוכיח שהרבייה סובס את דאורייתא זה מיתה. בא מרן, רבי יוסף קארו בבית יוסף, ואומר, ולפי מה שכתבנו, שרוב הפוסקים סוברים שבזמן הזה מצוות ספירת העומר היא דרבנן, אז מה יעדיף? לא יחזור ויברך. שימו לב לנפקמין. בן אדם בא לבית הכנסת, תקשיב טוב כי זה קצת דק. בן אדם בא לבית הכנסת בתפילת ערבית, הוא חשב שהיום ארבעה ימים לעומר. אמר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו ממצוותיו וציוונו על ספירת העומר. מתחילת הברכה ועד סופה, היה לו בראש היום ארבעה ימים לעומר. פתאום הוא שומע את החבר שלו אומר, היום חמישה ימים לעומר, הוא עצמו עדיין לא אמר כלום, הוא לא ספר, לא ארבעה ולא חמישה, רק בדרך וזהו. הוא אמר, מה? היום חמישה? אבל אני גרמת עם כל הברכה על דעת של ארבעה. מה הוא עושה במצב כזה? תלוי לדעת. לא תלוי לדעת אף אחד. הוא לוקח את הברכה, שם אותה בנייר צפפן ושם אותה בגניזה. ומברך מחדש. ברוך אתה שאלוקינו מלך העולם, אשר גרשה מצוותיו בצדנה ספירת העומר, על דעת תספור חמישה. כי מתי אמרנו שיש מחלוקת? רק אם חצי מהברכה היה טוב, וחצי מהברכה היה לא טוב. שאלת הגמרא נשאר בספק, האם הולכים אחר ההתחלה או אחר הסוף. אבל כשכל הברכה בתחילתה גם הצופה הייתה לא טובה, גם תגיד שצריך לומר מדי רבנן, צריך לחזור אליו. הוא לא סיים אותה. אז סיים את הברכה, רק לא אמרת ספירה. יש ברכה ויש ספירה, שני דברים שונים. אם כל הברכה בתחילתה הצופה הייתה לא נכון, הוא סיים את הברכה, כל הברכה הוא סיים. לא, לא, זה ספירה, יש ברכה וספירה. סיום הברכה היה בצורה של משאב, לא נכון. אז בזה מה פוסק גמרא לשולחן ערוך, אני קורא לך את הלשון של גמרא. אם פתח ואמר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הדעת על דעת דלימה לומר היום ארבעה, שהוא סבור שהם ארבעה, אחרי שאמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, נזכר שהיום חמישה, וסיים חמישה, והם חמישה, או איתך, אינו חוזר ומברך. אינו חוזר ומברך. למה לא חוזר ומברך? כי זה דרבנן. לספק דרבנן לכול. אז הנה ראייה שנייה, כי דבר מה השולחן הערוך. אבל זה הברכה פה מדובר, הברכה ודאי מדרבנן, לא מדובר פה על הרגל. לא, זה לא נכון, כי תראה בבית יוסף, החשבון שלו, שבדבר על הרעבייה, שהספירה היא מדאורייתא, אז ממילא גם לברכה אנחנו מתייחסים לברכה. לברכה היא דרבנן, כמו שמוכח בגמרא בברכות בדף כ"א. שם הגמרא אומרת, בברכות כ"א, שלדעת מי שאומר שאמת ויציב דאורייתא, אני צריך לחזור ולברך. אה. אז שני ראיות מילה הגמרא בשולחן ערוך שספירה כאמור בזמן הזה היא דרבנן. וככה הלכה להלכה ומעשה בשני הנפקמינות האלה, אנחנו רואים לדעת גמרא לשולחן ערוך שעם ישראל קיבל את ההוראות שלו במשך מעל 500 שנה, שספירת העומר בזמן הזה היא דרבנן. לכן אדם שספר בבין השמשות לא חוזר ומברך. ולכן אדם שפתח בצורה טובה וסיים בצורה לא טובה לא חוזר ומברך, לא נפקמינות. וגם הרב בבין העומר בחלק ג'
סימן חפה כותב, שבלשם ייחוד אדם לא יגיד, הנה אני מוכן לקיים מצוות עשה מן התורה. אתה לא מקיים מצוות עשה מן התורה, אין בית מקדש שם, זה לא מצוות עשה מן התורה. דבר שני, אני לא, אז אני שוב אומר, אני לא אומר מי דעתי, צריך להבין, הרב, הוא אומר, את דעזוב הוא רוב הפוסקים שבדור. רוב הפוסקים שבדור לא כתיב כאן. הרב עובדיה לא פוסק כאן. מרן הרב מאיר מזוז לא פוסק כאן. הרב יצחק יוסף לא פוסק כאן. כל הרבנים של הדור, כל הפוסקים, אם תמצא עוד כמה בודדים שפוסקים הרבן, זה בודדים שבודדים. רוב ככל הפוסקים שבדור שלנו, הולכים אחרי דעת מרן השולחן ערוך, שספירת העומר בזמן הזה היא דרבנן. ולא עשו בלבד, אלא שמה עשה אבא שלך, מה עשה סבא שלך לפניכם? כמו השולחן ערוך. כולם עשו במשך 500 שנה, עם ישראל עשה כמו השולחן ערוך. אתה תמנו את זה. תימנים, בסדר, לא מביאים ראייה מהתימנים, אני אומר מה אני עושה, כאילו, חס שם, התימנים גם מהם עושה, אני חושב כל הספרדים שקיבלו את הרמב"ם. התימנים קיבלו את הרמב"ם. אתה יודע למה התימנים קיבלו את הרמב"ם? כי בתקופה שהיה שם הגזרות שמד, הרמב"ם מעודד אותם וחיזק אותם, עד כדי כך שאפילו בקדיש, הם הוסיפו את השם של הרמב"ם בקדיש. כשאומרים את הקדיש, הם הוסיפו את השם של הרמב"ם. אבל זה התימנים, המסורת של התימנים, ואז אתה חם הרמב"ם. המסורת של כל הספרדים, ללכת אחר מהם מרן השולחן ערוך. עכשיו למה זה חשוב ללכת אחר מהם מרן השולחן ערוך? א', כי כך קיבלו כל גאוני הספרדים 500 שנה אחורה, ובמשך 500 שנה ככה עושים. דבר שני, אדם עכשיו שיתחיל לשנות מדעת מרן השולחן ערוך, מה יקרה? הוא יעשה משהו אחד, חבר שלו יעשה משהו אחר, אבא שלו עושה משהו אחד, והבן שלו עושה משהו אחר. התורה שלנו תהיה מבולבלת לגמרי. כל העבודה שעשה מרן הרב עובדיה מאז שהוא נולד ועד שהוא נפטר זה להכן ולקבץ את כל עם ישראל סביב הפסקים של מרן השולחן ערוך כדי שלא יהיו לנו אלף תורות ולא כל פוסק תהיה תורתו בידו. ובעידן שלפני אלפי שנים שלא היה תקשורת ולא היה מגע בין קהילות אז כל אחד היה את הרע של הקהילה שלא מה שהוא אומר זה מה שהם יודעים ועוד עם משהו אחר אז קדוש. אבל היום אין דבר כזה, אתה שומע ברדיו את העם הזה מדבר, ובאינטרנט אתה הוא אומר ככה, וזה אומר, חשופים לכל הדעות. אז אם ילך אחד לפי דעה כזאת, ואחד לפי דעה אחרת, יהיה לנו בלגן, כל אחד יעשה משהו אחר. לכן, כולם צריכים ליישר קו, וכולם צריכים ללכת אחר דעת מעל השולחן ערוך שקיבלנו דעות. זה לא סתם קלישאות, זה לא סתם קיבלנו דעת מעל, זה לא סתם. זה לעשות סדר בעם ישראל. יש עוד הרבה מה להעריך, רק תדעו לכם שלהלכה למעשה, מה שהרב אמר, הרב עד אמר לפניי, במחילה הגדולה הזאת, שאדם ששקע ולא ספר יום אחד, שיכול לחזור ולברך, אחר המחילה כזו. אדם ששקע יום אחד, וגם ביום לא ספר, אם הוא ספר ביום, מצוין. יכול להמשיך כספירה בברכה. אבל אם הוא לא ספר ביום, אז הוא, גם אם זה בשוגג וגם אם זה באונס, אפילו היה לו ניתוח שארך 25 שעות, ניתוח, הוא היה נוס. בכל זאת, הוא לא חוזר וסופר בברכה. אני מדגיש בברכה. הוא חוזר וסופר, אבל בלי ברכה. ברוך אדוני, העולם אומר, אנחנו בקים ומוקים גם מחר ומחרתיים, ולא תשם את המתכונת של השיעורים, שכם ישראל, תבואו ותשמעו תורה, שם יברך ונוסף על שם עליכם ככם אלף פעמים.